חבריי, אנחנו נחתום את היום בהרצאתו של פרופסור יצחק קשתי. פרופסור יצחק קשתי הוא פרופסור לסוציולוגיה של החינוך, פרופסור אמיריטוס של אוניברסיטת תל אביב. נמצא איתנו מר שרגא מילשטיין, שהוא היושב ראש היוצא של משואה, ופרופסור קשתי נבחר לפני שבוע להיות היושב ראש הנכנס של משואה, וברכותינו צבל הנכנס. פרופסור קשתי ירצה, כפי שהוא נוהג לומר, הוא צופה פני עתיד, הוא ירצה על לימודי השואה בעתיד, כיצד יראו לימודי השואה בדורות הבאים. בבקשה. חברות וחברים, עוד אפטרנון, כדי להמשיך את הלשון המקובלת עלינו. בתוכנית שאתם קיבלתם, אני חושב שאפשר להגיד זאת כך, שנפלה איזו טעות סופר בשם השיחה, ההרצאה שלי, ואת זה הייתי רוצה לתקן. שם כתוב בדורות הבאים. לימודי השואה או הוראת השואה בדורות הבאים. דורות הבאים הם רחוקים מאיתנו, ואפילו הדור הזה, שאנחנו אף פעם לא יודעים איזה הוא הדור הזה, אנחנו יודעים תמיד מה שהיה דור קודם ומה שיהיה דור אחר כך, אפילו בדור הזה יש לנו מספיק ספקות ובעיות ובעיות לא פתורות באשר להוראת השואה, ועל אלה אני מבקש קצת לדבר, וכמובן על פרספקטיבת עתיד אפשרית, אבל לא מחייבת. אין לי מפתח אל העתיד, אבל אינני יודע איך בעתיד ילמדו פרקים מן השואה, אבל אני קצת אנסה לנחש. והניחוש הזה, לדעתי, הוא שבגדר אפשר לנבא את הדבר הזה מהנתונים שמצויים בידינו, הוא בלתי אפשרי, ואנחנו לא יכולים לעשות אקסטרפולציה מזרמים קיימים עכשיו, משום שהזרמים שקיימים עכשיו יכולים להשתנות בן רגע, ואנחנו יודעים את הדברים האלה מהניסיון שלנו. אני מבקש להפריד בין שלוש התייחסויות להוראת השואה. ואני כבר אומר לכם, כדי שלא תבוא אליי בטענות אחר כך, ששלוש ההתייחסויות האלה אינן קטגוריות מבודלות עד הסוף. אין דבר כזה. לא יכולה להיות דבר כזה. אלה קטגוריות חודרות זו לזו במידה מסוימת, ופרקטיקות שננקטות בקטגוריה אחת, ייתכן מאוד שננקטות גם בקטגוריה אחרת. פרקטיקות של הוראה, אני מתכוון. ואולי אפילו בקבוצה השלישית שאני תכף אמנה אותה. עוד אני מוסיף הסתייגות שאני לא מדבר על כך שכך נוהגים אנשים היום. אני אומר זאת אופציה, זה אפשרות. לפי הערכתי אפשרות די נפוצה, אבל אני לא יכול להוכיח את זאת. אלה אפשרויות או מודליטיס, אופנויות של הוראה, שעשויות להתקיים, עשויות להשתנות, ואני בונה את הקטגוריות האלה לצורך הדיון איתכם. קטגוריה אחת הייתי קורא לו ההוראה בדגם האינסטרומנטלי. הוראה בדגם אינסטרומנטלי. הקטגוריה השנייה, קטגוריה של דגם נרטיבי, סיפור, תולדות. והקטגוריה השלישית, אני מבקש לכנות אותה, כי אני חושב שהיא עוד לא כל כך בנמצא אלא פה ושם, הקטגוריה או הדגם הפרשני. בלעז קוראים לזה אינטרפרטטיבי, וכשנגיע לזה אני אעמוד קצת על המשמעות המורכבת של המילה הזאת. הדגם האינסטרומנטלי, לפחות מה שמדווח לנו
מדווחות לנו העיתונות וסרטי טלוויזיה, תוכניות טלוויזיה, ביקורת כזאת או אחרת על, על תהליכי הוראה ומפגש של נוער עם, למשל, ביקור באושוויץ. הדגם הזה יכול להיות שיש בו גם מימד נרטיבי כמובן, אבל אני מכנה אותו אינסטרומנטלי משום שיש לו ציפיות לתוצאות מסוימות, והתוצאות האלה לפי הבנתי לא עולות תמיד בקנה אחד עם עצם העיסוק בנושא השואה. מהעיתונות אנחנו יכולים להתרשם פעמים רבות שכתוצאה מפעולה זו או אחרת או תהליך למידה זה או אחר, התלמידים הפנימו סוג מסוים של גאווה יהודית או גאווה ישראלית, או עמדו לעומקה של הבדידות היהודית לאורך הדורות, או התברר שוב עד כמה העם היהודי והפרט היהודי נחשף להיות קורבן לאומות העולם. ועוד הגדים מסוג זה שאני חושב שכולנו מכירים. יש דברים נוספים שהם יותר מורכבים. אומרים, אנחנו מלמדים את פרקי השואה כדי שהשואה תיהפך לחלק בלתי נפרד מזהותו של האדם הצעיר, של התלמיד. כמובן, רבים מההגדים שאני השמעתי עכשיו מושמעים בימינו, מימים רבים, על ידי פוליטיקאים, על ידי אנשי ציבור. ויש לזה אימפקט. יש תשומה של העניין הזה בתפיסתו של המורה, ואולי גם של התלמיד, מדוע לומדים על השואה. אלה לא מחוזות נפרדים. מה ש... המדיה מביאה לנו, ולתלמידים, ולמורים, הוא חלק מהוראת השואה, נרצה או לא נרצה. תהליכי האינפורמציה, אם הם פורמליים או בלתי פורמליים בבית הספר או במסע לפולין, תהליכי ההוראה, למרות שהתפוקות של ההוראה הזאת כמעט תמיד מנוסחים בתוצאות אפקטיביות, רגשיות, קוראים לזה הוראה בכל זאת. התהליכים האלה בסופו של דבר מתמקדים בתחום הרחב הזה של ראיית השואה או עשיית שימוש בשואה או ראיית השואה כאינסטרומנט לתפוקות שמעבר לעניין הזה. אני כמעט בטוח שאיש מן המורים או מן הנוסעים לפולין, מדריכים אני לא מדבר על אנשי ציבור, אני מדבר על מחנכים. אני כמעט בטוח שאינם מתכוונים למה שאמרתי קודם. הכוונה הזאת, הפדגוגית, שאני אפיק באמצעות ההוראה שלי את הפרקים הנידונים, זהות אחרת של הנער, זהות שמכילה בתוכה את השואה, דבר בלתי אפשרי לחלוטין בעיניי ודבר מיותר לחלוטין, אם לא לכנות את זה בשמות יותר קשים, אני לא חושב שמתכוונים לזה. יש by products, תוצרי לוואי של ההוראה, יש אינטונציה, יש ציטוט, יש זה אמר, ההוא אמר, ובואו נבחן את עצמנו לנוכח ביקורנו באושוויץ. מול הרכבת, פסי הרכבת של בירקנאו.
אי אפשר לעבור לדברים האלה עם איזמל של מנתח ולומר זה כך וזה כך. אבל תפוקות, אימפרסיות, הרהורים שקונים להם שבט בליבו של הנער, לפעמים יוצאים אינסטרומנטליים. הם מקבלים גוון אינסטרומנטלי. אני לא בטוח, לחלוטין לא בטוח, שהתלמידים שלנו קונים את זה בשלמות. למרות ידיעתי שבשובם של תלמידי בתי ספר, למרות ידיעתי שבשובם של תלמידי בתי ספר מהסיורים בפולין, כאשר בוחנים את עמדותיהם, או כפי שאחד מתלמידיי לפני שנים ארוכות עשה, בחן את סרטי הוידאו, תודה רבה לך, סרטי הוידאו שהם צילמו בסיורם בפולין, עשה קטגוריזציה של התכנים, ואף על פי כן שהם מתעטפים בדגל ישראל כשהם מבקרים בפולין, במחנות השונים, ועושים תקסים לרוב, שזה אירוע רגשי מובהק, עם ציפיות מסוימות. יחד עם זאת, אני לא בטוח שהתלמידים קולטים את המסר האינסטרומנטלי וחיים בו, נותנים לו ביטוי. אני לא בטוח. מדוע אני לא בטוח? כי במשל שנעשה פה במסועה, למעלה מ-1,000 תלמידים היוו מדגם במשל הזה. הם אמרו שהמימד המרכזי של לימודי השואה, לרבות פה ובסיורים, הוא לשמר את הזיכרון של השואה. 44%. אם 44% מהתלמידים אומרים, על אף המפגש עם גם הוראה שציטטתי, שהסברתי קודם, שהעיקר שלנו לא שזה יהיה חלק מזהותנו, העיקר זה לא שאנחנו נשתכנע שזה לעולם לא יקרה כי אנחנו חזקים, אלא הם אומרים משהו מעודן לחלוטין. הם אומרים משהו מעודן ואינטליגנטי בעיניי. השאלה היא מה השאלה שהם ישאלו. עוד מעט, אני אתן לך. התשובה מוזמנת. כן, לא, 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 לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי. עושים, לא, עושים, יודעים לעשות מבחר של שאלות, מבחר של תשובות, על הדברים האלה כבר לא צריך להתווכח, כבר 100 שנה עושים את הדברים האלה. אם כן, אם 44% מהתלמידים עונים כך, מתוך מבחר של שאלות, יש לזה משמעות. והמשמעות בעיניי היא שהחינוך האינסטרומנטלי, או הדגם האינסטרומנטלי, איננו מצליח כל כך. למרות שיש לו פה ושם דגלים שמתנופפים ברוח. זה לא אומר שאין ניסיונות לאינסטרומנטליזציה של הוראה בתחום הזה. התחום השני, הנרטיבי, יש בו יותר מדגם אחד. בדרך כלל מורים בוחרים בתחום הנרטיבי הזה, בדגם הנרטיבי. אני מלמד את הסיפור של השואה. אני לא משתמש בשואה כדי, אני מלמד את הסיפור של השואה. אם אני לא יכול ללמד את הסיפור כולו, אני מלמד חלק ממנו. ואני מנסה ללמד את הסיפור הזה ככל יכולתי, גם שממדים אקספרסיביים יעברו. יש פה גם ממד אינסטרומנטלי מסוים, אבל לא בהכרח. יש קושי בדגם הזה. הקושי הוא בכך שיש פרטים רבים מאוד.
בנושא הזה ש, שממדיו קיים. יש נושאים רבים מאוד, ו, ונושאים ש, שהפרטים בהם מאוד חשובים. וכאשר הפרטים האלה נמנעים בלימודו של התלמיד, משום שאין אפשרות לטפל בהם במרכיבי זמן נתונים, 15 שעות ללימוד השואה בכיתה י' א' או י' ב', 30 שעות. הלימוד עשוי לצאת לא כמקווה. אתן לכם משל. היו סיסמאות בתולדות דעת הקהל הציונית שלנו, שאני אסמן אותם בקיצור, כי כולנו מכירים את זה, כצון לטבח. נכון? כולם מכירים את זאת. זה כבר לא משתמשים בזה, זה כבר... המותג הזה כבר, כבר עבר את זמנו. מבקש את סליחתכם. וברור לחלוטין, כשאתה מעיין בפרקים של השואה, שהעניין הזה של צון לטבח, זו הפשטה שאין לה, אין לה, אין לה, אין לה סימוכין. וזה לא צון לטבח, לא כצון לטבח, אלא זה משהו אחר. אני רק מדגים את הדבר עכשיו. קראתי בספרו של אפרה אגמון, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את הספר הזה, ספר קטן שיצא לפני 3 שנים, שומר אחי. אפרה אגמון, שומר אחי, שהשתתף במחתרת הציונית של, של הונגריה ב-1944. היה אישיות מרכזית בעניין הזה. אפרה אגמון הגיע אל הוריו בעיירה שהם גרו, תוך הטיית המשטרה, גסטאפו, כל מי שאתם רוצים, והוא אומר לאביו, תרשה לי שאני אקח את אחי הצעיר איתי לבודפשט, אני יודע שאני אוכל להציל אותו, או אני אעשה הכל כדי להציל אותו, והאלטרנטיבה ידועה. אביו אומר לו, אביו, שהיו אנשים חרדים, אביו אומר לו, מה שיקרה לעם ישראל, לכלל עם ישראל, יהיה גם גורלנו. זה לא צון לטבח. זה איזושהי שותפות עמוקה בשעת סכנה עם, עם, עם הגוף הארטילאי הזה, אבל גם שניתן לזיהוי של הקהילה היהודית. זה לא צון לטבח. זה מימד פסיכולוגי, סוציולוגי, שונה לחלוטין. ברשותכם אתן לכם משל נוסף, למה שקשה לנו להגיע בהוראה הנרטיבית. שוב בהונגריה, את כל יהודי הונגריה בחודש מאי, החל מסוף אפריל, כנסו בגטאות כפי שאתם יודעים, גטאות היו זמניים בעיקר, ומשם נשלחו לאן שנשלחו. ובדברצן, שהייתה עיר ואם בישראל, הייתה מנהלת של מרשם התושבים, גברת בשם אליזבת דוד. רק כדי להאיר את עיניכם, היא הייתה צאצאה דור רביעי, חמישי, שישי, למנהיג דתי, שהנהיג בעצם הצטרפות ליהדות בהליכה מהפרוטסטנטיזם אל היהדות. והיא באה לגטו ואמרה, הבאתי לך או לך תעודה אמיתית של מישהו, אמיתית, לא זיוף. קח את התעודה, צא מהגטו, אתה מבוטח. מה הייתה התשובה של הרוב המכריע של האנשים שהיא הביאה להם ניירות? לא מזויפים, אמיתיים, ממרשם התושבים. התגובה הייתה, אנחנו אנשים אזרחים, אזרחים של מדינת חוק לא עושים דברים כאלה. זאת הייתה התגובה.
זה לא צון לטבח, אלא זה המשבר העמוק שרוצים למנוע אותו, היהודים בגטו בדברצן, שהם לא יוכלו לעמוד בדימוי העצמי שלהם, האישי והציבורי, שהם אנשים מודרניים, הם אנשים ששומרים על החוק, ושהם זכו בסטטוס המשוחרר שלהם ב-1867 כדין, והם את הסטטוס הזה רוצים לשמר. הם לא מבינים בהיותם בגטו, שזאת מלחמה אחרת. זה לא צון לטבח. זה משבר של היותי אדם מהימן ונאמן לערכים שלי, ערכים של מודרניות, של ציוויטס, של אזרחות, של תושבות. זה לא היה כל כך בלתי נפוץ. כן, יש משהו בהוראה הנרטיבית מן הקבוצה הזאת, שהיא לא מאפשרת להיכנס לעומק התופעה הפסיכולוגית והסוציולוגית, ולא רק ההיסטורית, של העמידה על סף הכיליון. לא מאפשרת. השואה נעשתה סיפור כל כך גדול, כל כך מופשט, כל כך מורכב, כל כך מלא פרטים היסטוריים, שהלימוד שלו ברמת העניין של הפרט, בדגם הזה כמעט ולא מאפשר, לא מתאפשר. בתחום הזה של ההוראה הנרטיבית, כן, בעניין הזה של ההוראה הנרטיבית, יש גם קשיים אחרים. לא רק קשיים דידקטיים. אחד הקשיים זה חוסר היכולת, או היעדר היכולת, היעדר היכולת לתפוס את המסגרת של נושא השואה. היעדר היכולת לתפוס את המסגרת של השואה כלימודים מאורגנים. תראו, הוא חי לשמחתנו, זיגמונד באומן, הסוציולוג הבריטי ממוצא פולני, שחי באנגליה כבר הרבה מאוד שנים, לא יודע אם אתם יודעים, הוא היה גם באוניברסיטת תל אביב פרק זמן קצר. וזיגמונד באומן עמד על פיתח תיאוריה, שבעצם השואה זה שבר המודרניות. אבל זה סוג שבר שהוא נובע מן המודרניות. כשהאדם המודרני אמר אני ונאמר אפסי עוד, זאת אומרת שהאמונה באדם היא המקסימלית, וביכולתו של האדם היא מקסימלית, האמונה ביכולתו של המקסימלית, אז גם הסטיות ההיסטוריות מן העבר, שמה היה מותר ומה היה אסור, אולי ניתנים להסבר במשבר הזה של המודרניות. אבל אני רוצה לטעון שעניין השואה הוא לא משבר של המודרניות. אולי הוא גם משבר של המודרניות. אלא עניין השואה הוא משהו מעבר למודרניות, מעבר להיסטוריה. ההיסטוריה של השואה שמה את השואה מעבר להיסטוריה. מעבר להיסטוריה באותו מובן שאין לנו אל הסיפור בשלמותו דרכים לגשת. כי זה סיפור שאיננו כלול ביכולת האינטלקטואלית, ההיסטורית והאקזיסטנציאלית שלנו. כי אנחנו חיים בתוך התקופה. ואין לנו את היכולת
את השלמות הזאת של התופעה לתפוס. ואין לנו את היכולת להתמודד עם הדבר הזה. אז אנחנו עושים מיסטיפיקציות כמובן. איך אפשר, אני שואל את עצמי, איך אפשר מול המגבלות האלה של ההוראה הנרטיבית, להעלות אופציות, אפשרויות להוראה אחרת? אני לא אומר שההוראה הנרטיבית פשטה את הרגל, או שהיא פושטת את הרגל. אני לא אומר אפילו שההוראה האינסטרומנטלית היא, במידה והיא מתקיימת כדגם טהור, שהיא חטא קדמון. אבל אני אומר שיש בהוראה הנרטיבית במיוחד קושי אימננטי שההתגברות עליו מנקודת התצפית שלנו בהיותנו חלק מן ההיסטוריה, בעוד התופעה עצמה היא מעבר להיסטוריה, יש לנו קושי להבין את הדברים האלה. וכשיש לנו קושי להבין את אלה, את הדברים האלה, וכשיש לנו אמצעים מוגבלים להתגבר על המכשלות האלה או המכשולים האלה, אנחנו בוחרים לנו הסברים אחרים. וההסברים האחרים, לפחות חלק מהם, מצויים לעתים קרובות מאוד באותו דומיין, באותו תחום שקראתי לו אינסטרומנטלי. זה שביל הבריחה שאליו אני יכול להוביל את הבנתי המוגבלת בתופעה בשלמותה, ואני מפיק, מסיק מסקנות מחוץ לתחום ההבנה הנדרש. הדגם השלישי הפרשני. אותו הייתי מבקש בכל הצניעות לראות כדגם שמיושם במציאות החינוכית שלנו. הדגם הפרשני. בדגם הפרשני יש מספר ממדים פנימיים. דגם הפרשני לא יכול להתקיים בלי טקסט. הוא לא יכול להתקיים בלי נרטיב. אין לי מה לפרש. אין לי על מה to contemplate, להרהר, להתעמק, אם הטקסט איננו ברשותי. אבל נשאלת השאלה קשה מאוד. טקסט שלם? או טקסט של ייצוג, או טקסט של חלק שיש בו מן השלם, או יש בו כדי ללמד אותי על השלם. בצוק העיתים של השעות, אני בוחר בדרך השנייה. במדעי החברה קוראים לזה ניתוח אירועים, קוראים לזה case study. כן, אני לא נבהל מזה. כסטדי טוב, מנומק, מגודר, אבל מגודר כך שלא יהיו סביבו גדרי תיל, שאני אוכל לנוע בלימודי ובמחשבותיי לעבר שדות נוספים וחדשים. אם כן, הטקסט חייב להיות שם. מלבד הטקסט, מלבד הטקסט, אני חושב שאנחנו זקוקים לעדות. אני מבקש להסביר מדוע. אני יודע כבר שהדור הזה ילך ולא יהיה עדות, וכל הדברים האלה קוברים אותנו בחיים 10 פעמים ביום. בסדר, ידענו. עכשיו, צריך לשאול את השאלה, מדוע על יד הטקסט המלא, שהוא case study, מדוע אני צריך את העדות? אני חושב שאני זקוק, אנחנו זקוקים לעדות בהוראה.
משום שהעדות הזאת, עכשיו אני מבקש לחתוך עד גדול, גם אם היא לא מדויקת לחלוטין. העדות הזאת היא ייצוג של ריאליה, היא ייצוג של הכלל, גם כשהוא חלקי. אנחנו לא תופסים את הריאליה של השואה מסיבות שכבר דיברתי עליהן. העדות מביאה לנו קטע ריאליה שהוא תופס בלימודיו של התלמיד את מקום המציאות. לא את המציאות של התלמיד, אלא את המציאות שאפיינה במידה זו או אחרת את פרקי השואה, במציאות, בחיים. בממד הזה של פרשנות, אני מנסה להראות שאנחנו אוספים חומרים ללימוד עצמי עתידי שהוא יקרה בעוד שיעור, בעוד 3 שיעורים, בעוד 20 שיעורים. טקסט, עדות. אלה ממדים שמשלימים זה את זה, למרות שהם אילו ניגוד זה לזה. נכון? ניגוד זה לזה. אני חושב שאנחנו צריכים לימוד מסוג מסוים במימד הפרשני. כי כל פרשנות, כל אינטרפרטטיביות היא אינטר. אתה נכנס לאיזה דבר, אתה נכנס לאיזה נושא, או אתה נפגש עם מישהו. אינטרפליי, אינטר סובייקטיביטי. אתה לומד את הסובייקטיביות של האחר. האינטרפרטציה, הפירוש, בכמה שפות, באנגלית, זה גם תרגום. Who is the interpreter? תביאו את התולמג', תביאו את המתרגם ונדבר. נכון? זאת אומרת שיש בזה גם ביאור מסוג אחר, העתקה ללשון אחרת. אינטרפרטציה היא לא פעולה מהירה. היא לא פעולה שנולדת, הסברתי, הדבר ידוע, עכשיו אני מסתכל על הממדים הקוגניטיביים, עכשיו אני בוחן את הממדים האפקטיביים של הוראתי, והכל בא על מקומו בשלום. זה לא כך. אינטרפרטציה פירושה השתהות. לימוד אינטימי. לימוד קרוב. לימוד מפרק של האירוע שאני עוסק בו. הפירוק הזה, אין דבר חשוב ממנו. זכרו מה שיש לנו כבר בראש, בתודעה, בלימוד הקודם, שלבי הלימוד הקודמים. האינטרפרטציה, תסלחו לי על המילים הלועזיות, היא גם מלווה קונטמפלטיביות. To contemplate זה to think upon. זה להעיף, זה לרכז מבט, זה להיות מהורהר בנושא, אם תרצו אפילו מדיטציה יכולה להיכנס פה, שאני לא מציע אותה. מה שאנחנו מבקשים, מה שאני מציע, מבקש כאן, זה ההשתהות, ההשתהות בעולמות הנבדלים שהולכים ונפרסים לפני התלמיד. השתהות מהרהרת, השתהות קונטמפלטיבית. המרכיב הבא הוא אומנות. עכשיו אני חוזר להסתלקותו של דור הביוגרפי. אני אומר, תראו, אומנות היא הזיכרון המשתנה. לא הייתי פה לפני הצהריים, אני לא יודע מה החברים אמרו, אבל אני מנסה לנסח את זאת כך. הזיכרון המשתנה בא לידי ביטוי באומנות, וכל זיכרון משתנה. כל זיכרון ציבורי או פרטי משתנה. ומופיע בדמות חדשה אחרי זמן מסוים. ואנחנו לא צריכים לשלול את הדברים האלה, אנחנו צריכים להבין אותם. כי הם חלק מיצירתו של אותו זיכרון, ש-44% של התלמידים פה אמרו, זה מה שאנחנו רוצים.
זה מה שאנחנו רוצים, את זיכרון השואה, אבל הזיכרון של השואה לא יהיה אותו דבר. הוא כבר עכשיו איננו אותו הדבר, ובוודאי שהוא לא יהיה אותו הדבר בעוד שנה, שנתיים, חמש, עשר. לא יהיה אותו הדבר בשום פנים ואופן. אם זה ימצא חן בעיניי או לא ימצא חן בעיניי. האומנות, יש בכוחה, אני במיוחד חושב על סרטים, על סרטים, ולא רק סרטים תיעודיים, לא רק סרטים תיעודיים, אלא סרטים אומנותיים, גם סרט תיעודי יכול להיות אומנותי, אבל סרטים אומנותיים, כי בסרטים אומנותיים כבר עבר הבמאי והשחקנים העניקו את הפרשנות שלהם, ואתה, התלמיד יכול להיחשף לפרשנות החדשה הזאת. ירצה, יקבל. לא ירצה, בדרכים קונטמפלטיביות, בתוך אינטרפרטציה של הנתונים, יעצב את התמונה לעצמו. מרכיבים אלה עשויים, יכולים, לבנות דגם הוראה חדש. אולי גם להתמודד עם קוצר הזמן התמידי, המכריע, שמאפיין את הוראת המורים בבתי ספר על יסודיים בכל המקצועות, ולא רק בתחום ההיסטוריה והשואה. ושאנחנו רוצים ללמד הכל, אי אפשר ללמד את הכל, לא צריך ללמד את הכל. חברות וחברים, הוראה, הוראה פרשנית, לא מתקיימת בבתי ספר כל כך. יש לה תנאים. הוראה פרשנית לא יכולה להתקיים בכיתה של 40 תלמידים, אבל אני יודע שבכיתות י' א' ו' ב' יש לעתים רחוקות מאוד 40 תלמידים בכיתה. אני יודע, זה ניסיון. יש איזו אפשרות. הוראה קונטמפלטיבית, פרשנית, יכולה להתקיים בקבוצות לא גדולות, בקבוצות קטנות. כאשר הקבוצה לומדת יחד ולא בנפרד, תוך עשיית שימוש בתרומתו של כל חבר, שזאת לא רק תרומה של ידע רפטטיבי שאני מוציא אותו מכלי, אלא ידע שאני בונה אותו, ידע שאני מנחש אותו, מותר, ידע שאני מאמת אותו בעין עם המידע של עמיתי. אני חושב שלא תהיה לנו אפשרות אחרת, עכשיו אני קצת מגזים, אני חושב שבעתיד לא תהיה לנו אפשרות אחרת באשר ללימודי השואה, אלא לאמץ משהו דומה לזה של הוראה פרשנית. מה שיעמוד לרשותנו כמקורות כתובים יהיה רב, מה שיעמוד לרשותנו כעדויות ביוגרפיות יהיה מעט או בכלל לא, אבל במקום זה יבואו דברים אחרים. זאת הוראה רב-תחומית. רב-תחומית מפרט האמצעים שהמורה והתלמיד מפעילים נוכח האתגר הבלתי אפשרי של לימודי השואה. אני יודע שאני קצת מגזים בדבריי, אבל אני מגזים בדבריי כדי לציין את ההבדלים בין דגמי הוראה שונים, בין קטגוריות שונות, וכדי להאיר את האופציה שאני חושב שתעמוד לרשותנו, ואולי גם תחייב אותנו במידת מה בעתיד.